לא נמאס לכם לנסות לשער באיזה רשת שיווק המחיר של רשימת הקניות שלכם יצא זול יותר? לא נמאס לכם לחכות כל הזמן בתור? אנחנו בסמארט שופר מציעים לכם אתר אחד שנותן את כל הפתרונות האפשריים. גם לדעת מה סכום הרשימת קניות בכל אחת מרשתות השיווק הקרובות אליכם, וגם מה זמן ההמתנה שמשתמשים אחרים העלו לתוך האתר. בעצם יוצרים מערכת שיתופית של קניות שכל אחד יכול לבחור בצורה אטרקטיבית ביותר מה יותר נוח לו, מתי יותר נוח לו וכמה זה יעלה לו. על ידי הרשמה פשוטה לאתר, אשר דורשת הזנה של שם פרטי, שם משפחה, כתובת דואר אלקטרוני וסיסמה, ניתן להתחבר לשירותנו ולחשב בקלות את סך רשימת הקניות בכל אחת מרשתות השיווק הקרובות אליכם. כעת, כל שעליכם לעשות הוא להזין את המוצר הרצוי במנוע החיפוש. לעבור בין התוצאות ולהוסיף לרשימת הקניות את המוצרים הרצויים. אם בטעות הוספתם מוצר אשר אינכם מעוניינים בו, ניתן גם למחוקו מרשימת הקניות ולהמשיך את בניית הרשימה. כלל המחירים שלנו נשלפים בזמן אמת, ובכך אנו מבטיחים כי מחירינו עדכניים. כאשר אינכם מעוניינים לחשב את סך הרשימה, כל שעליכם לעשות הוא ללחוץ על הכפתור חשב. בעת הלחיצה, תועברו לדף אשר יציג לפניכם את סך מחיר המוצרים השונים לכל רשת, סך רשימת הקניות ואת זמני ההמתנה המשוערים בסניף, אשר לקוחות שונים העלו בעבר. אם ברצונכם להעלות זמן המתנה עדכני, כל שעליכם לעשות הוא להיכנס לדף העלאת זמני ההמתנה ולהכניס את פרטי הסניף ואת זמן ההמתנה שלכם. במידה וכבר קיים זמן המתנה עבור סניף זה, תקבלו התראה על כך שכבר קיים זמן המתנה עבור סניף זה במערכת. במידה ולא, תקבלו התראה כי זמן ההמתנה הותקן בהצלחה. אם ברצונכם לחשב רשימת קניות שכבר חישבתם, כל שעליכם לעשות הוא להיכנס לאזור האישי ולבחור לחשב את הרשימה המופיעה בו. דבר זה יעדכן את רשימת הקניות להיות הרשימה שבחרתם, וכמו כן יאפשר לכם להוסיף מוצרים חדשים. אז אל תאמינו לפרסומות, תאמינו לעובדות. תבדקו זאת בעצמכם ותשתמשו באתר.